גבר ביישן היה עובד שנים רבות בנאמנות ובחריצות אצל הבוס שלו. אבל הוא התבייש לבקש ממנו העלאה בשכר. כל פעם דחה את הבקשה. עד שאשתו אמרה לו, לך, אני מאחריך ואתה תצליח. ניגש הגבר אל הבוס שלו, נכנס אליו למשרד ואמר לו, בוס יקר, אחרי כל כך הרבה שנים שאני עובד אצלך, תן לי בבקשה העלאה במשכורת. הבוס חשב כמה רגעים ואמר לו, קיבלת, בשמחה רבה. יצא אותו גבר מאושר, נכנס הביתה ואומר לאשתו, בשורה טובה, קיבלתי העלאה במשכורת. הוא נכנס פנימה הביתה והוא רואה שאשתו הכינה לו בסלון ארוחת ערב מפוארת, עם כל התבשילים שהוא אוהב, עם נרות דולקים, יין משובח. הוא בא להתיישב על הכיסא, ועל הכיסא הוא רואה מכתב. הוא פותח את המכתב, והוא קורא בזה הלשון. בעלי היקר, אני ידעתי שאתה תצליח לקבל העלאה במשכורת. מגיע לך, וכל הארוחה המפנקת הזו, כדי להראות לך כמה שאני אוהבת אותך ומעריכה אותך. אחרי שהגישה לו את המנה הראשונה והשנייה, קמה אישה להביא קינוח, ובלי שהיא שמה לב, נפל ממנה עוד מכתב. בעלה הרים את המכתב וקרא, בעלי היקר, לא נורא, לא קרה שום דבר אם לא קיבלת את העלאה בשכר. אני מעריכה אותך ואוהבת אותך בכל מצב. ועשיתי את כל הארוחה הזאת רק בשביל להראות לך כמה אני אוהבת אותך ומעריכה אותך. ואז הגבר התחיל לבכות. הוא הבין כמה אשתו אוהבת אותו באמת ולא בתנאי של שום הצלחה. בפרשת כי תצא אנחנו קוראים על 74 מצוות עוצמתיות. בין כל שאר המצוות הרבות אנחנו לומדים על מצווה שהיא אבן יסוד בעם היהודי. להקים בית בישראל על ידי חופה וקידושין. התורה אומרת לנו כי ייקח איש אישה. אחד האתגרים המאוד מיוחדים בחיים שלנו, שיהיה לנו זוגיות שמחה ומאושרת, ושתהיה מושתתת על יסודות של תורה ומצוות עם אהבה ואחווה אמיתיים. ואת זה אנחנו צריכים לעשות באהבה שלא תלויה בדבר. להבין שיש חיבור אמיתי של הנשמות, ושהשם יעזור שיהיה לנו שלום, בית ושמחה לאורך כל החיים. שבת שלום.